שהיום אני משחקים ברובלוקס. אז היום אפילו יש שם קרבים, יש שם קרבים מסוכנים. ואם אני אהיה שם אני אביא לכם דברים שם, אני אביא לכם כסף, ואתם תקנו אותו עם זה. אבל רק כשתרשמו לערוץ וניסים, וגם תכתבו, נרשמתי לערוץ ותפעילו לייק, שאני יכול לעשות הכל. סאבי ותפעילו סאב ותפעילו לייק, תרשמו לערוץ ותפעילו לייק. זה עכשיו המטרה שלכם, זה חשוב. יצא לכם משחק ברובלוקס, אם אתם נחשבים ביידי משחק ברובלוקס, ותרשמו לערוץ, אני אעשה לכם משחק ברובלוקס. רק תשחקו, ואם אני אראה אתכם, אני אביא לכם ברובלוקס, ותראו את הסרטון שלכם, ותגידו איך קוראים לכם ברובלוקס, באנגלית. ועכשיו תרשמו לערוץ. ואם אתם לא נחשבים, לא יהיה לזה אפילו פרקים, ולא יהיה לזה המשחק לא יהיה. ואם אתם לא נחשבים, פספסתם את המשחק. המשחק חשוב מאוד. כל הקטע של המשחק זה החרב והנשק והכל, זה המטרה. והכסף. ותקנו שלנו. ויהיה לכם מטרה אחת. יש שם גיבורים חדשים. יש שם פלאש והיומן ועוד כוח שקוראים לו באטמן, סתם כן, באטמן גם, וגם קוראים לו איזה דמות שאני קורא לו, והוא לא אמיתי, ברסט, דמות חדשה שקוראים לו ברסט, יצא שם. ואם אתם לא נחשבים, פספסתם הכל חשוב. תרשמו לערוץ ותפעילו לייק, שיצא שם גיבורים חדשים ובגדים של השוטרים חדש וחולצות של גנבים חדשים. הדברים האלו תעלו בכם, הכי חשוב, ורשמו לערוץ.